אני רוצה ללמד אתכם מתכון, גם כן מתכון מהיר, שאפשר להגיש חם או קר, ממש טעים וצ'יק צ'ק. אז זה עשוי מתערובת, הפעם של אורז לבן, אורז אדום, שהוא אורז מלא, וקוסמת, וקוסמת, למי שלא יודע, נחשבת לאחד מהדגנים הכי הכי בריאים. כשמערבבים דגנים ביחד, גם מעלים את הערך התזונתי של כל המנה. אז גם כן, 10 דקות, אני פשוט אוסיף את זה לסיר. אני אוסיף גם ליטר מים. ברד. תראו, הדברים האלה עברו בישול חלקי, במקרה הזה לא הקוסמת, אבל היתר. אז הם מתבשלים ממש מהר ובאותו זמן, הכל מוכן באותו זמן. אז אנחנו נבשל את זה. אפשר גם להוסיף מלח בשלב זה. בדרך כלל, אם יש בזה קטניות, אני אוהבת להוסיף את המלח בסוף, כי זה מקשה את הקטניות. אם זה דגנים, אפשר להוסיף גם פה. אוקיי, עכשיו, במקרה, או שלא במקרה, יש לי כבר את התערובת המוכנה, והחלטתי להוסיף לזה קצת צבע על ידי שימוש בעגבניות מיובשות. אם אתם יכולים להשיג עגבניות מיובשות, העגבניות שרי מיובשות זה יותר מוצא חן בעיניי, אנחנו פשוט נחתוך אותם ונשמור את השמן. אז נקצוץ אותם. עכשיו, אם יש לכם עגבניות מיובשות ואין בהם תבלינים, זה נחמד להוסיף קצת רוזמרין או טימין או בזיליקום ולהשרות אותם בפנים. אני משתמשת בסכין שיש שקעים, וככה זה לא נדבק. אוקיי, אני מקצץ אותם, מוסיפה אותם לתבשיל, לא תבשיל, לתערובת. ודרך אגב, אפילו שהן מיובשות, יש עדיין לעגבניות ליקופינים. וליקופינים זה חומר אנטי-סרטני, זה נוגד חמצון. כבר מקבל צבע יפה. נוסיף את היתר. והנה גם זיתים שתמיד הולך טוב עם עגבניות. ונוסיף קצת פלפל. פלפל, כמו שאמרתי מקודם, יש פה אנטי-אוקסידנטים. אוקיי, עכשיו, לימדו אותי עכשיו פטנט שלא עשיתי. יש לי המון בזיליקום בגינה, אבל אף פעם לא עשיתי את הפטנט הזה. פשוט שמים את העלים אחד על השני, צריך קצת סבלנות פשוט להניח אותם. ואז מגלגלים את החבילה וחותכים. וככה יוצא לנו רצועות אחידות. ככה אומרים. אז נוסיף גם את זה. יופי. כן, יוצא טוב. בזיליקום הוא מאוד מאוד בריא. בכלל, כל האספי טיבול הם מאוד בריאים וכדאי להוסיף אותם. עכשיו אני מוסיפה לשמן שנשאר מהעגבניות, אני מוסיפה גם שמן זית. ועוד פעם, אפשר להגיש את זה חם או קר. תראו איזה יופי. תראו איזה יופי. זה נראה פשוט יפה, צבעוני, זהו. רגע, אל תלכו. יש עוד את הפינה הירוקה. תישארו איתי.